ליימברג, מיה ליימברג, אימא שלה והכלבה, אנחנו זוכרים את הסיפור, מיכל בחזרה אלייך. כן, סוף עצוב אחרי 68 ימים, תודה לכם, תודה איציק. זה סיפור הישרדות בלתי יאמן של שני לוחמים גיבורים, איתי ממגלן שכמעט איבד את חייו במערב קטלני בשבעה באוקטובר לזיקים, ויובל מגולני שנפצע אנוש כשעשרות מחבלים תקפו את הנגמה שבו היה מטרים בודדים מהגבול שנפרץ. נוב ראובני פגש אותם במחלקת השיקום, במסע שלהם לעלות שוב על מדים ולהילחם לצד החברים שלהם. הצילום הוא של ברוך גואטה, מקליט מיקי קשני. היה לנו התקלות מאוד קשה עם מחבלים, שבאתי שם שלושה חברים מאוד קרובים אליי. הכל קרה בכל כך, כל כך מהר. אתה לא מעכל שדבר כזה קרה. זו סיטואציה שלא אמורים לצאת ממנה. כאילו, זה היה מערב מושלם שלהם. אתה עושה וכל מה שאתה רואה זה כמו סרט מלחמה, אתה רואה פטריות עשן שחורות בכל מקום, אתה לא רואה שמיים, אתה לא רואה צבע של שמיים בכלל. אפור, שחור, שומע פיצוצים, חילופי אש ברקע. בשש וחצי בבוקר היה פיצוץ מטורף, לא אזעקות, לא שום דבר. רצנו לנמר, כי זה הוא ממש כמו מקלט אם אתה אוטם אותו. התחילו קריאות בקשר של מלא חשודים מתקרבים לגדר, מתחילים בתנועה לכיוון הגדר, שזה נסיעה של 200 מטר. אז ממש אחרי חצי דקה של נסיעה, פיצוץ של פגיעת טיל, מטורף, מטורף, משבית לנו את הקטלני, שזה בעצם הנשק הכי חכם של הנמר. באותם רגעים, גם הקשר, כאילו המכשירי קשר, הם לא היה קליטה, אף אחד לא הבין במה מדובר, לא הצלחנו ליצור קשר עם העולם החיצוני, ודרך טלפונים אין קליטה, כי הכל אטום. דרך המצלמות של הנמר, אתם רואים פיצוץ משוגע, פיצוץ מטורף, מעיף את כל הגדר, חור מטורף, ועשרות מחבלים, עשרות אופנועים לכיוון הארץ, באים לכיווננו איזה 30-40 מחבלים, שספגנו 10 טילים לנמר בחמש דקות הראשונות. הנמר ממש הושבת מהר מאוד, כאילו נתקענו במקום, מוקפים בעשרות מחבלים שרק מנסים לפרוץ, חלקם מתחילים לטפס, חלקם מנסים לפתוח את הדלת האחורית. יובל פתייב, בן ה-20, מפקד כיתה בגדוד 51 של גולני, היה החייל הראשון שטופל באיכילוב ב-7 באוקטובר. הראשון להגיע למחלקת השיקום, שהפכה מאז כבר לבית חולים שיקומי, לפצועי מלחמה. הוא היה בקו הראשון לגבול שנפרץ, והנמר המשוריין שלו היה מהראשונים להיפגע. נגד עיניו הוא ראה את מתקפת הפתע של חמאס יוצאת לדרך. והם מנסים לטפס על הנמר, ואתה רואה אותם מטפסים על הנמר. בטוח שעם עוד קצת פיצוצים ומטענים יהיו חורים בסופו של דבר. בערך אחרי חצי שעה 40 דקות שהם ניסו באמת עם רימונים ופשוט לראות כל דבר שאפשר על הנמר. ולאט לאט כל מערכת שלא קפתה, זאת אומרת עוד מצלמה נכבדת, עוד מכשיר הולך, אין חשמל. והיה איזשהו שלב שהתצפיתנית אומרת שיש מחל כאילו מתחת לנמר, שזוכל. כאילו באותו שלב אתה אומר לעצמך, טוב, הוא הולך להדביק מטען. ובמקביל היה אחד שטיפס מלמעלה וניסה לשים ממש על המדף כניסה מטען. הם הצליחו, תודה לאל, עם הרועה יורה להרוג את הבחור למעלה. איזה חצי שעה אחרי שהיה שקט כבר, הפיצוץ מטורף ממש פתח לכיסא שלי, והרגל שלי הייתה מקובעת, ישבתי ממש ככה, ומהפיצוץ אני עפתי ימינה, והרגל עצמה נשארה מקובעת. אז ממש פה היה שבר פתוח. בחיים לא ראיתי כזאת זרימה דם, תוך שנייה הרגל הייתה מלאה בדם. לא הסתכלתי על הרגל עצמה. היה פעם אחת שניסיתי להרגיש כאילו עם היד, ממש לראות מה קורה שם, והרגשתי חתיכת בשר, אמרתי, עדיף שלא. גם מי שישב איתי בנמר, לא נתתי לו להסתכל על הרגל, כי פחדתי מהתגובה שלו. שאם הוא עושה איזו תגובה שהיא מראה שזה סימן לא טוב, אני אלחץ מאוד. לא רצית להיבהל יותר ממה שכבר גם כך. כן, אתה מנסה כמה שיותר לשמור על קור רוח. ובאותו רגע של הפיצוץ, גם בדלת האחורית, ממש נהיה חור בגודל של קנה. ואני עוד עם האדרנלין לא מרגיש את הכאב. אז מה שעשיתי ממש, כאילו, עם הרגל בעצם בחוץ, נשנתי על הרגל, הכנסתי את הקנה והתחלתי לראות החוצה במטרה להרחיק. הודעות הפרידה שהוא כותב להוריו בזמן אמת יישלחו רק מאוחר יותר כשיחולץ באמצעות טנק בודד אל מחוץ לאזור התופת. הוא פונה לברזילאי ומשם במסוק הישר לניתוח דחוף באיכילוב. ומאז הוא כאן. רוב הסיפור זה הפציעות עכשיו הוא פשוט על לשחזר כאילו בעצם להיזכר איך ללכת, להחזיר את כל השריר שנאבד במשך התקופה פה בשיקום. ו...
בעיקר להתאמן על שיווי משקל, נסיעה של משקל על רגל אחת, על הרגל הפצועה. אל אותו החדר שבו הושפז יובל במחלקה, הצטרף כמה ימים מאוחר יותר גם איתי, בן ה-25, לוחם מילואים ביחידת מגלן. בעצם אתם מגיעים לפה ומגלים, אנחנו שנינו מאותו הכפר פחות או יותר, נכון? לגמרי. אין על הצפונים. אני מאוד חששתי להגיע לפה בהתחלה, כי לא רציתי לראות מראות שקשים. גם את יובל וכמוהו וכמוני, יש כאן עוד הרבה לוחמים, ונפגעים מהמסיבה, וגם אפילו ילדים, וכולם חזקים בטירוף. כאילו, כולם נכונים להמשיך הלאה, הרבה נכונים לחזור להילחם. גם אני מאוד מקווה שאני אוכל. וזה נותן כל כך הרבה אנרגיות ורצון להמשיך. אנחנו ביום רביעי מקבלים פקודה, אחרי 5 ימי לחימה כבר, ואנחנו בדרך לנקודה, זה נמצא ליד זיקים. בדרך לשם יש לנו פאנצ'ר באחד הרכבים. אנחנו המשכנו עם הרכבים התקינים למיגונית שנמצאת 0.5 קילומטר מאיפה שהם היו, די קרוב לחוף הים. חיכה לנו שם הערב, 8 מחבלים של הנוח'בה, פותחים אלינו באש מכל הכיוונים, ומתוך 12 חבר'ה, 6 חבר'ה נפגעו ב-20 שניות הראשונות, במכת אש עליהם. אני רגע אחד, אני פשוט לבד בחוץ, נלחם עם המחבלים, מוריד 2 מחבלים מטווח 0, ופשוט נלחם איתם על הפתח, נופלים רימונים שמחבלים אחרים זרקו בכניסה של המיגונית, כאילו 2 ראיתי והתחמקתי, השלישי פשוט התפוצץ לי מול הפנים ופילח אותי לגמרי. גם בכתף וגם בצוואר. אני נופל לתוך המיגונית, אני לא מצליח לזוז, אני לא מצליח לנשום, לא מצליח להזיז את הרגליים, ואני פשוט מבין שאני עומד למות. רוח הבלתי נתפס שבו הוא מגולל בפנינו את סיפור הפציעה שלו, אפיין אותו כנראה גם באותם רגעים דרמטיים, שבהם כמעט איבד את חייו. אני נמצא במסדרון, אני נמצא במין מקום מעבר כזה. לא יודע איך לתאר את זה אחרת. בין החיים למוות. כן. ברוגע מטורף. רוגע של... כאילו כל מה שאתה רוצה לעשות זה ללכת משם. הגוף שלי פשוט מתנתק, ואני רואה את עצמי מלמעלה, מעלה, ואני קולט שאני... אני כבר לא בגוף שלי, מסתכל הגופה שלי, ואני לא שם. ואז אני מסתכל החברים שלי, אני רואה איך הם נלחמים, כמו חיות, אלופים, ואני כזה, אני חייב להצטרף לזה, אני חייב לחזור. ואז אני מסתכל סביב, אני רואה הכל, ואני רגוע במין רוגע של אדישות, של מוות כזה, ואז אני מסתכל עוד פעם על הגופה שלי, ואני מקבל כאלה פתאום כזה הבזקים כזה של זיכרונות ודברים שחשובים לי, כזה אני רואה את המשפחה שלי, אני רואה את ההורים שלי, אני רואה הבטחות שלא קיימתי, אני רואה את הבית שיהיה לי בקיבוץ, אני רואה מלא דברים הזויים כאלה, וכזה, וזה מוציא אותי מהאדישות הזאת, ואני פשוט מצליח לצעוק על הגוף שלי, תתחיל לנשום. איתי מחליט להיאבק על החיים. אמרתי שיש לי שתי אפשרויות. או שאני אלחץ ואני אחנק, כי כל נשימה היה קרב, או שאני אשאר רגוע, אשמור על דופק נמוך, ואתמודד רגע עם הכאב וכל הדברים האלה, ופשוט רגע יהיה הפצוע הכי קל שאני יכול להיות. חבר שלי חובש, דוחף את היד שלו לתוך הצוואר שלי, וצועק לי באוזן, איתי, אתה מדמם בצורה מאוד כבדה. ואז הוא שם לי פקינג בתוך הפצע, ואז הוא שם על זה תף א', וכך אני ממשיך להיות בזיג. אני בהיי מטורף. לאחר כ-35 דקות של קרב עקוב מדם, מגיע צוות הפינוי. צוות שבסדיר שלי הייתי איתם המון, ואני מתראות אותם. לפני שהם שמים אותי על המסוק, אני אומר להם, אתם חייבים לעשות לנו תמונה. הם לקחו אותי למסוק. ובתוך זה אתם מגיעים ואתה אומר להם, רגע, תעשו תמונה קודם? כן. כי אני מתתי. ואני ידעתי שאני לא הולך למות עוד פעם באותו יום. כיף לראות אותך, פשוט כיף. זה הדמעות על העיניים, באמת. כיף להיות פה. אתה בכלל ראשון שלנו. כל הצוות אומר, זה יובל, זה לראות אותך ככה אחרי שהגעת והיית מרותק למיטה, וזה באמת נס גדול קרה פה. נכון, ואם הייתה איזה בכלל זה... לא, זה פשוט אנחנו כרופאים, אנחנו מבינים מה ההשלכות מזה, על איזה סכנת החיים היית, וזה באמת גם נס גדול שאתה במצב כזה עכשיו.
עכשיו? זה נס, זה נס. אמרתי לו את זה כמה פעמים. הכמות רסיסים שיש לו בצוואר היא לא קטנה. והכל נעצר, נעצר רווח. בין כל הכלים הגדולים היה רסיס אחד שנתקע מילימטר מהווריד הראשי של הצוואר. ואם הוא היה עובר אותו, אני לא חושב שמגיע אליי כבר לאיכילוב. צווארו של איתי, שבינתיים משתחרר כבר לשיקום יום, עדיין מלא ברסיסים. הרופאים החליטו שמוטב יותר שלא לנסות להוציא אותם. אם מסתכלים על הדמיית סיטי שלו, יש שם מאות חתיכות של מתכת בתוך הצוואר. לנסות לכדוף אחרי כולם יעשה יותר נזק מאשר תועלת. וכל השאר הוא יצטרך ללמוד לחיות איתם. לחי איתם. בטיסה למיאמי עכשיו הוא יצפצף במגנומטר. יאללה, נו. בדיוק. יובל עדיין מאושפז בשיקום. ממשיך בעבודה המפרכת. משפחתו שפונתה מקריית שמונה גרה כבר יותר מחודשיים במלון של החולים. מלווה מקרוב. יובל, איך אתה? אני בסדר גמור, זה הכל בזכות הצוות של הבית חולים, אין פה... זה מה שהם אומרים לי, והתוצאות בהתאם. כל שבוע אני מרגיש את ההליכה ואת משתפרת, והצליעה נהיית יותר... יותר קלה. הייתי בטוח שאיבדתי את הכף רגל, והשלמתי עם זה שיהיה לי כזה כף רגל מפלסטיק כזאת. ואמרתי, טוב, אני ארוץ מרתון עם הכף רגל מפלסטיק. עכשיו צריך לעשות את זה עם רגל בריאה. אחת הסיבות באמת למוטיבציה הגבוהה זה לראות את החברים שנפלו ולבקר את המשפחות שלהם בלוויות, וזה נותן לך מין תחושה של שליחות, כאילו לחזור לשם ופשוט להראות להם שהם לא נפלו סתם. ובאתי שם שלושה חברים מאוד קרובים אליי, ודניאל קסטיאל, איתי מורנו ועידו קסלאסי, מהצוות שלי. אנשים מאוד יקרים ללב שלי, גם הם וגם המשפחות שלהם. וחשוב לי להגיד שאני חושב עליהם כל הזמן, והאנרגיה שהם מקבל מהם זה... אני מקווה שכולם גם. זה לא בשביל ליפול לתאום, זה בשביל להצטיין ולהמשיך הלאה. והם כל הזמן בלב שלי, ואני חושב עליהם כי... שזה לא יהיה סתם. וזה לא רק אנחנו, זה מדינה שלמה שצריכים פשוט לדחוף קדימה ולעזור אחד לשני בשמם ובשמם של עוד רבים לצערי. עכשיו אנחנו לפרויקט המיוחד חנוכה עם הגיבורים מהדרום. הערב נר שביעי עם מי שחילץ עשרות חוגגים מהטבח במסיבה ברעים. מרגע חדירת המחבלים